איש היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר גבה קומה, עיני זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו, זה היה גיבור, גיבור, גיבור. פעם אחת קרה מקרה, המקרה עצוב, בר כוכבא נפל בשבי והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה, בכלוב שעה גריה, אך ראה את בר כוכבא, התנפל אריה, אריה, אריה. אך דאונה בר כוכבא, מה גיבור ואז, עץ קפץ על האריה וקלקה נשרת אס, על הר וגיא הושט, בדגל דרור ביד, כל העם מחלוקה, בר כוכבא הידד, הידד, הידד.